לרוץ למלך? אני נגן לו את המנגינה המצחיקה? הוא כל כך יצחק כשהוא בטוח יתעורר. תודה רבה, אדוני הליצן. תודה רבה, אדוני הליצן. גורלין רצה ורצה לכיוון הארמון. היא עברה הרים, חצתה נהרות, והגיעה לחדרו של המלך. היא נגנה לו את המנגינה המצחיקה. שעל פניו של המלך עלה חיוך קטן. היא צעקה, המלכי האהוב. אבל המלך לא התעורר. אולי מנגינה אחת לא מספיקה בשביל להעיר את המלך. אולי אני צריכה למצוא עוד מנגינות שהן בעצם רגשות. כדי להעיר את המלך. ויולין לא ויתרה. היא לקחה את הכינור ויצאה לדרך. היא עברה הרים, חצתה נהרות, והגיעה ליער חשוך. היער היה גדול ומפחיד, עם קולות מפחידים וענפים סבוכים. פתאום יצאה מפלצת גדולה, ענקית, מפחידה, עם ארבע עיניים, ציפורניים ארוכות ומלוכלכות, ושיניים ארוכות ומחודדות. המפלצת הגדולה פתחה את פיה הגדול ואמרה, thank you.
כנסת. עכשיו יש לי גם מנגינה מצחיקה וגם מנגינה מפחידה. תודה רבה, מפלצת, להתראות.